אליי. יופי. בסדר. ימינה הגה. ימינה, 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 ימינה. סע ישר, חזק. סע. לא. עבר. בדיוק, יופי, לא טיפה רבר. כמו שעשית עם ההגה קודם אליי. יופי, עכשיו הגה טיפה ימינה וישר. תנופה קצת. לא חזקה מדי, אבל תנופה. צריך לחזור, וואי, כבר היית למעלה. רגע, אל תיסע. אתה יכול קדימה? לא, יש מאחוריך משהו. אתה יכול קדימה? תנסה רגע. הגה ימין. ימין. אז חכה. עכשיו הגה ימינה ותנסה לעלות. תנסה לתקן שהככה תצא החוצה. הגה ימינה. שחק קצת בהגה, ימינה שמאלה. אתה בלי מילה קדמית? לא תתחשב לי לא. שחק עם ההגה ימינה שמאלה. שמאלה. אני אשים לך פה אבן. עכשיו מכת גז קדימה. לא, חכה, אני אשים לך פה אבן שתתפס עליה. אריק, אל תתפס. אנשי, אתה פורק אוויר.